טוב, שלום, אני נמצא כאן עם ליאור השינצ'ינית שלנו במעלה אדומים. מה אתם עושים פה בבריכה? מה יש כאן? כחלק מכל אירועי הקיץ, יש לילה הלבן בבריכה, מסיבה מטורפת והבריכה פתוחה לכל בני הנוער, בגילאים נפרדים כמובן, יש זין חטט בנפרד, כאילו עולים לזין, עולים לחטט, עולים לתת, ונפרד לבוגרי תת, בוגרי י' ובוגרי י' ב'. יש מסיבה, משחקים, סנוקר, רוקי, כאילו דברים ממש מהשווים, מ-9 עד 1 לפנות בוקר, ממש כיף. ואתם עושים את זה רק בבריכה או בעוד מקומות בעיר? יש מלא מקומות בעיר, המטרו פתוח גם מ-8 עד 1 לפנות בוקר כל ערב בקיץ. יש באמת, כולם קיבלו בתעודות שלהם את כל המידע שהם צריכים על זה, ויש את זה גם באתר ואפשר להתקשר למתנס. ממש, יש מה לעשות בקיץ. סבבה, נחמד מאוד, ובבריכה פה זה פועל כל שבוע, שזה פעם במתי שהנוער רוצה להגיע? זה פועל כל שבוע, הבריכה בעיקרון הלילות הלבנים הם בימי רביעי ושני. שווה לכם אבל לבדוק, ואנחנו מפרסמים את זה, האם אתם רואים את השינשינים, תשאלו אותנו, מגניב ושווה. עכשיו יש לי שאלה אישית אלייך ככה, בלי שהמצלמה תדע, תמשיך לצלם. תגידי, המים פה תמיד רטובים? אנחנו משתדלים לשמור אותם ככה, כן. פעם ניסינו אותם יבשים, זה לא היה משהו. הדגים מתו שם, טוב. בסדר, אז אתם יכולים להגיע לבריכה, יש פה מסיבה, המים פה רטובים, באמת, יש פה מוזיקה. יש פה דמקה, סנוקר, דפים, יש לה אייפון דרך אגב. וכדאי להגיע, אנחנו מאוד נהנים פה. אז הזיני, תספר לנו, איך זה להיות הזיני? כיף חיים. ובתור זיני, מה אתה עושה בתור הזיני? כיף חיים. הוא מכין את עצמו להנחתה. אז תספר לנו, מה יש שיטת משחק של זיני? דו! הוא הכניס את הכדור! הנה, הנה.